חופשת סקי באלפים הצרפתיים. הנופים, הערים המושלגים, עולים עם רחבלים לפסגות, יורדים במסלולים, תחושה של חופש. מסיימים יום גלישה, הולכים לאיזה מסעדה טובה, יושבים מול האח, נהנים מהריחות והטעמים. אבל הבלוג שלנו לא רק על זה. מה? רציתי לדבר על זה. את זה הם ראו כבר מיליון פעם. בואו נראה להם את המציאות שלנו. איך זה באמת מרגיש לחיות לאורך כל השנה בארץ סקי קטנה בשם מורזין, שנמצאת שם, בערי האלפים הצרפתיים. איך אנחנו שורדים את החורף הקר? ממה אנשים מתפרנסים בכלל? איך מוצאים חברים חדשים? איך לעמוד בפני הקרואסונים שמסתכלים עליך מכל פינה? איך לשמור על צמחונות ולא להתפתות למאכלים המקומיים? ואיפה אפשר לעשות פה יוגה? מה עושים כשנגמרת עונת הסקי והשלג נמס? ואיך מתרגלים צרפתים כשכולם פה בריטים? בריטים? אבל אנחנו בצרפת, לא? גם על זה נדבר. מי הם בכלל האנשים שגרים פה? ולמה דווקא מורזין ולא ברלין? וואו, לנשום. איפה יוגה שלך? טוב, את צודקת. זה באמת יותר מעניין. אז נספר לכם על זה, ועל עוד הרבה דברים אחרים. ויותר מזה, אם יש נושא שמעניין אתכם, או שאלה שלא הולכם את מי לשאול, אתם מוזמנים לכתוב את זה כאן בתגובות למטה, ואולי נעשה איזה פרק. נתראה בפרק הבא.